Dr. Steigen. Study hard, learn healthy. שלום, שמי הרב שלמה בן זאב ואני היצרן והמפתח של הסטנדר 1.0 של דוקטור שטייגן. אני רוצה להראות לכם בווידאו זה איך להשתמש בסטנדר בצורה היעילה והחזקה ביותר והבריאה ביותר. כמובן שאתם מקבלים את הסטנדר הביתה, זה בא בצורה מקופל, כן? מספיק קטן לקחת כמעט לכל מקום, מספיק גדול כדי להשתמש בו עם כל מוצר כמעט שאתה צריך בשבילו. שוקל 1.4 קילו, אז אתה לוקח את זה ממקום למקום, אתה בא למקום, אתה מניח על מקום ישר ויציב ואתה רוצה להשתמש בו. ואחד הצורות שלו, או בישיבה או בעמידה. אני רוצה לראות לכם איך להשתמש בזה בצורה הטובה ביותר, בין בישיבה בין בעמידה. אז ברגע שאני מניח את הסטנדר על השולחן, אני עושה שני דברים. מגביה קצת בעזרת המחזיק ספרים האלומיניום, מגביה טיפה כדי שיהיה קל להניד אותו, להגביה אותו, ובעזרת היד השנייה אני מניח את היד על הידית הנשיאה, ואז אני מגביה לגובה הרצוי. עכשיו, בשביל רוב האנשים, הגובה הכי טוב זה יהיה בעזרת הרגליים הראשונים. לא צריך יותר מזה בשביל רוב האנשים, ואם אני רק מגביה את הרגליים האלה, זה נותן את התמיכה הטובה ביותר ואת הזוויות הטובות ביותר שאני צריך בישיבה. עכשיו, לפעמים זה לא מספיק, ובשביל אנשים גבוהים יותר ממני, אני 1.80 מטר, בשביל אנשים יותר גבוהים ממני יכול להיות שזה לא נעים, וגם בשבילי לפעמים אני משתמש בזה במוגבר קצת יותר, אם אני צריך לראות משהו שזה די למטה, אז אני שוב שם את היד על הידית הנשיאה, ואני מגביה אותו בעזרת הרגליים השניים. ככה יש לי רק 2 זוגות רגליים של הסטנד באוויר, בשימוש בישיבה. לרוב האנשים אני חושב שזה יהיה השימוש האידיאלי, ולא צריך יותר מזה. וזה נותן התמיכה הטובה ביותר לכל ספר או לכל מחשב או מה שתשימו עליו. עכשיו בשבילי זה גבוה מדי, אז לרוב אני שם את זה בקונפיגרציה שזה משהו בין לבין, כדי להחזיק את הספר שלי בגובה העיניים, שככה זה הכי נוח והכי בריא. עכשיו, אם אני רוצה להשתמש בזה בעמידה, אני עושה 2 דברים שונים. דבר ראשון, אני מקפל מהצורה המקופל, מגביה טיפה את הגובה של הסטנד עצמו, של המקום מהנחת הספרים. במקום להניח את היד שלי על הידית נשיאה, אבל אני מניח את היד שלי על הבסיס. ודבר שני שאני עושה, כדי להגן על הכתף, כי אם אני מנסה להגביה פשוט בעזרת היד, אני שם הרבה מאוד משקל, הרבה מאוד לחץ על הכתף, וזה יכול לגרום לנזק, כי צריך שיהיה תמיכה טובה לספר או ללפטופ בגובה, ולכן צריך להיות התנגדות כשאתה מרים את זה. ולכן הדרך הבריא ביותר זה אני נועל ביחד את היד והכתף, כדי שבמקום להגביה בעזרת רק הכתף, אני עושה את ההגביה עם כל הגוף בעצם. יד אחד על הבסיס, אני מגביה בעזרת הכתף ובעזרת הגוף את הסטנד לגובה הרצוי. ברגע שזה נמצא בגובה, אני יכול לשנות את הזוויות בעזרת הרגליים, ככה שזה יהיה בגובה הרצוי ובזווית הרצויה כשזה נמצא בגובה. כן, אפשר לעשות אחורה קדימה, זה לא יחזיק ככה, זה ייפול כמובן, כי צריך שיווי משקל בסופו של דבר, אבל ברגע שאני משתמש בזה בצורה נכונה, זה יחזיק את הספר שלי או את הלפטופ בגובה הרצוי. כשאני רוצה לקפל את זה, אני אקפל את זה בצורה מבוקרת בעזרת הרגליים, ואני אעשה את זה לאט לאט, דרגה אחר דרגה, גם בין לשמור על בריאות האצבעות שלי שלא יתפסו בין החלקים, וגם בגלל לשמור על יציבות המערכת עצמו. אני משתדל לא לעשות הרבה מניפולציה עם לוח העץ, כי הלוח העץ מחובר מלמטה עם ברגים, ולכן כשאני עושה הרבה מניפולציה איתו, אני גורם לברגים להתרופף. כמובן שאפשר לחזק אותם עוד, אבל עדיף לא להיכנס לזה כמה שפחות, ולכן הכי טוב לעשות את המניפולציה בעזרת כל השלד
האלומיניום. אני מקווה שאתם, אם לא השתמשתם עד עכשיו, שתהנו מהשימוש של הסטנד החדש שלכם, ותעשו לייק וסאבסקרייב, תפיצו הלאה, ובעזרת השם יהיה עוד וידאוים בסדרה של troubleshooting, איך לפתור בעיות שיכולים לעלות עם הסטנדר, וגם איך קונפיגורציות שונות שמצאתי שהם עובדים טוב מאוד. תודה רבה ובהצלחה.